חירות זה להיות אתה, כתבה ריקי זקן. חירות זה לאהוב בחופשיות, חירות זה לשמח באליצות. חירות זה להיות חופשי, להרגיש קרוב, להיות דומה. לשאול שאלה, להביע משאלה, לתת תשובה. חירות זה לחיות באהבה. חירות זה להרגיש חופשי יפה. חירות זה החופש להיות שווה. חירות זה להיות חופשי בלב. להיות אמיתי, להיות משוחרר, להרגיש חופשי, גם רגע קר, גם להיות עצוב, מותר. חירות זה חופשי להיות אתה.